החבורה הזו, עמותת כן ולא, כן רואים ולא רואים, שצמחה במרכז לכלבי נחייה בבית עובד, רוכבת כבר שנים בארץ, יחד בכל סוף שבוע. מתנדבים רואים, חוברים לעיוורים ומספרים להם את הדרך. איזה נהר, אביבה. עכשיו עוברים על גשר. נשמע טוב. מה זה? דנובה. מסע כזה בשוויץ, כ-400 קילומטרים בשעה. אנחנו חוצים את הגשר? אנחנו חוצים את הגשר עכשיו. והרוחב של הגשר הוא... הרוחב של הגשר, כל הרוחב שלו לדעתי 50 מטר. ניצה, עלייה. כן. כולם אנחנו משאירים מאחורה ניצה. כהרגלנו. ניצה היא פסיכולוגית שהתעמותה הזו, הם אוהבים מאוד לרכב יחד, ידידות שמתגלגלת לה כבר יותר משנתיים. למה אני אוהב לרכב איתה? כי היא הפסיכולוגית שלי, היא... היי, גוד מורנינג. Good morning. שושה, שם בצד ימין. בצד ימין. יש חתיכות, ביקיני. תאר לי אותה. אם הייתי בטיול מאורגן, אז הייתי נוסעת באיזשהו אוטובוס או רכב, והיו אומרים לי שיש פה יישוב, מגדלים תירס, אבל פה אני ממש מרגישה את זה. תחושות, אני פשוט אחרות, אתה נמצא בפנים. אנחנו ביום השני מנסים בלי אומרה להיות קצת בפנים. אחרי עשרות קילומטרים של רכיבה מול נופים, להרגיש דקות איך זה לרכב בלי לראות שום דבר. יואו, מדהים. כן. רכבת הרים. כמה מזלנו. עמך יהודינקה, אה? עמחי. בניקו, נו. תזהר, תירגע, יש סיבוב ימינה. אתה מריח? מה זה? נדמה לי שזה שומע. נכון, גם לי נראה שומע, יש סיבוב ימינה. יש פה מישהו שהולך עם בגד ים. סליחה. עץ דובדבני. היה ממש בסדר. אני לא זוכר שכמעט התרסקנו. לא, אתה פשוט לא ראית. יכול להיות. היו. אחרי דילוג מעל כל המאמורות, אחרי שבוע, מגיעים רוכבי כן ולא עד ג'נבה. יאללה דגניה! וואלה! אנחנו מקום מקווה. יו, כן, יו, איזה זינוק כזה. נו, כן ולא! נו. וואלה! מקום שני, יפה מאוד. כל הכבוד להם, הם קיבלו מקום שני, אוריקי. הקבוצה שלנו. זה יפה מאוד, זה מתוך 11 קבוצות.